ראיתי את הברק בעיניים שנתנו להם להוביל משהו וכל כך האמינו בהם, ואני מרגישה את העצמה. אני בטוחה שבילדים האלה זה לא נשכח. השנה יצאנו לדרך עם תוכנית המוביל המנטלי במתמטיקה, מתוך הבנה שהצלחה במתמטיקה לא נשענת רק על ידע, אלא גם לתחושת מסוגלות, התמדה ומצוינות אישית. 17 מורים מ7 תיכונים בעיר עברו תהליך מקצועי ומנטלי משמעותי. הם למדו להסתכל על הלמידה בצורה אחרת, לזהות את המקומות שבהם תלמידים נתקעים או מוותרים, ולהפוך את הרגעים האלה למנוע צמיחה. בתוך הכיתות הם יישמו כלים מנטליים כמו מבדקי הצלחה, הערכה עצמית, הצבת מטרות, למידה מטעויות. בדרך הכלים האלה התחילה להיבנות שפה חדשה. שפה שמדברת על מאמץ, אחריות והאמונה ביכולת להשתפר. השיחות האלה שהייתי עושה עם התלמידים הם לא סתם, הם לא משהו שהוא רק קשר אישי, אלא הם באמת בונים איזשהו תהליך ואיזשהו לומד עצמאי. אבל עצם השיח, השפה הזאת שיוצרת, היא כבר העלייה של הסטודנטים, של התלמידים, של האנשים שיותר קשה להם. עצם זה שיש שפה ואומרים להם, חבר'ה, לא הכל הולך להיות עכשיו ציונים וידע, אלא גם הבנייה של האופי שלכם, למידה מטעויות, כל הדברים האלה אנחנו הולכים ללמוד ביחד. איך לצאת מזה? לא רק מזה שנלמד 2 ועוד 2 שווה 4, אלא כל המסביב. ואני חושב שזה נתן ונותן איזשהו אפקט גם לי וגם להם. באמת תלמידים שהגיעו מנקודת מוצא מאוד נמוכה, וגם עדיין עוד לא הגיעו לטופ, כמו שאמרנו, ל-70-80, אבל אתה רואה שמשהו בביטחון העצמי שלהם, ברצון, שזה מחולק גם לביטחון עצמי וגם למוטיבציה. זאת אומרת, זה שני דברים שהם נראים לנו מקבילים, אבל הם קצת שונים. וברגע שילד יש לו את המקום הזה שהציר המנטלי שלו מתחזק, והמוטיבציה שלו, וגם התוצאות, המבדקי כושר האלה הם גם לתת לך אסמכתה, לא סתם יש לי ביטחון, גם הביטחון הזה הוא מוצדק. לצד העבודה בכיתות, יצרנו קהילה עירונית שמדברת באותה שפה. הורגש מאוד בשיח, בדיונים. המורים לא רק רכשו כלים, הם התחילו לחשוב ביחד, לדייק יחד, וככה לבנות תפיסה חינוכית חדשנית של המיינדסט המתמטי. אחד הדברים המרגשים ביותר שעלו מהתהליך הוא שהשינוי לא התרחש רק אצל התלמידים, אבל גם אצל המורים עצמם. המורים העזו לקחת על עצמם אתגרים מקצועיים חדשים, להתקדם להגשה לבגרות ברמות הגבוהות יותר, להוביל כיתות חסם להישגים מרשימים, לשלב כלים חדשניים בהוראה שלהם, אפילו לבחור להישאר במערכת מתוך תחושת משמעות מחודשת. המורים העידו כי הם בעצמם חוו התפתחות מקצועית מנטלית. הם העידו שההשתייכות לתוכנית של המוביל המנטלי הייתה עבורם זכות ועוגן ומקור להתפתחות אישית. ומבחינתי, זו המהות של התוכנית, לבנות בתוך העיר ובתוך בתי הספר קהילה של מורים שמובילים שינוי אמיתי. שינוי שמתחיל בזהות המקצועית שלהם, ממשיך בשפה המשותפת שלהם, בפרקטיקות ההוראה שלהם, ומשפיע על הדרך שבה תלמידים לומדים, מתקדמים ומתחילים להאמין בעצמם.